נעמה לוין, שבנה יאיר, נפל בקרב, היום הוא בן 20, היה אמור להיות. האמא היה טובה והיקרה, והנפלאה הזאת איתנו הערב, הוא רוצה להתחבק. רוצים גם בעת הזאת, בשעה תת רצון הזו, גם בראש חודש אלול, וגם בשעה הנפלאה הזאת שאנחנו ביחד. המוסיקה עושה את הדרך אל ליבנו, וליבנו מבקש להיזכר. ומי שראוי להיזכר בו בעת הזאת, והם רבים וטובים ואהובים. אנחנו מבקשים לזכות, לשוב ולראות אותם בינינו. כל כך מבקשים. מבקשים לראות בינינו שלום ואחווה. כל כך מבקשים. רוצים לבקש עבור שלום החיילים, לבקש עבור רפואת הפצועים. רוצים לבקש עבור השיר המתנגן בישראל שלנו. את טובו, כמו שהיה בהתחלה, כך צריך להיות נמשך ושוחק. שכל אחד ימשיך להביא את טובו. ראוי למרכז הזה שבינינו להיות מלא בטוב. כל השיר הזה, כמה השיר הזה מגלה יופיינו אינסופי. אני מבקש להקדיש אותו לנעמה, שאני מבקשת להקדיש אותו לבנה. כי שירי הוא בת כל בעולם, מכתבי השלום, מסירה חיה גדול. Yeah.